ערב ראש השנה אנחנו נוהגים כל שנה לעשות פדיון, בדרך כלל זה על הציון של רבנו, ואנחנו מאוד מקווים שגם השנה נזכה לעשות את זה על הציון של רבנו, והדרכים לאומן יהיו פתוחות, ואם לא אז נעשה את זה בארץ. פדיון הנפש זה תרומה שהיא נלקחת ולטובת כל הפעילות של קייל תהרוג במשך כל השנה. במשך כל השנה אנחנו מאוד מאוד משתדלים להפיץ את התורה, את הדרך ואת הדעת של רבנו בעולם, כי אנחנו יודעים שהדרך והדעת של רבנו זה למעשה, זה לא עוד עצה טובה בעבודת השם וברוחניות. הדור שלנו והמציאות שלנו עכשיו זה פיקוח נפש כפשוטו ממש לכל אחד ואחד. וברוך השם, גם בדרך כלל וגם עכשיו בעקבות כל הגזרות, הקשיים הכספיים מאוד מאוד גדולים, ולכן כל מי שיכול לעזור בזה ולתרום לטובת קייל תהרוג, ונזכיר אותו ונתפלל בערב ראש השנה, אם נזכה זה יהיה באומן, אם לא אז נעשה את זה בארץ באחד מקברות הצדיקים. אנחנו מאוד, זה מאוד מחזק אותנו, מאוד עוזר לנו להמשיך את כל הפעילות, כשאנחנו יודעים שכל הפעילות להפיץ את אור הצדיק בעולם זה בעצם לקרב את הגאולה ברחמים ובחסדים. לכן כל אחד לפי יכולתו יעזור לפעילות שלנו, מי שיכול יתרום 180 שקל, למי שזה קשה מדי אז פחות, כל אחד לפי יכולתו. ואנחנו מברכים את כל עם ישראל ואת כל יהודי בכל מקום שהוא, שנזכה לחזור בתשובה שלמה ולקבל את הגאולה ברחמים ובחסדים.